כן, בוודאי, מתוקה שלי, עדה, תמרה. וואי! יש איזה שיר שאני זוכרת עם חשמל. חשמל זורם. כן, חשמל זורם. אהבת אש. אהוב אותי בחפות ידיך, ככה לאט נואש. לאט בחפות ידיך, לכי צוואר כתף. אהוב אותי בחפות ידיך, ככה לאט לאט לטף. כך לאט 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 אהוב אותי, כך לאט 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 אהוב אותי. אהוב אותי בחפות ידיך, תן לי יותר ועוד ועוד ועוד. יו, זה כיף. יו, חם פה. כן, גם לי מאוד חם נהיה פתאום. זה היה מאוד יפה, ואני חייב להגיד לך שאני לא כל כך ידעתי שקיים בחצד הזה גם. מאוד יפה הצד שלך, ומה שבטוח זה שאני זקוק עכשיו להפסקה. כולכם הפסקה. טוב היום התיישבתי לי. מה, תמר, את לא מתכוונת לצאת? לא. יהיה לך אור ברווז. תגיד, היה בינינו משהו פעם? מה? בינינו? לא. לא, לא, לא. ממש ממש לא. לא זוכרת. טוב, נו, יאללה, תוצאת, אני הולך. תעזור לי. וואלה. שוגעת. רגע, וואו, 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 איי, איי, איי. תמרה. כל כך מוכרת.